טוב, חברים, אנחנו מדברים על הוואפלים שלנו. וואפלים זה בפלות. סליחה? בפלות. עם בא. וואפלים. קשי. עוד בצופים, החבר'ה קראו לזה... בפלות! לוויצמן יש בפלות! אמא שלי קראה לזה... בפלות? אמא, אפילו הממם שלי קרא לזה... בפלות! במערב! כולם קוראים לזה בפלות! מתערבים? על וואפל. על בפלה. וואפלים או בפלות? איך אתם קוראים לזה? בפלות. הצביעו והשפיעו בבפלות co.il. המתוק של אלית. בכל אריזת קרמיסימו אמור יש המון תוספות. אתם תהנו מכל אחת מהן. סדרת קרמיסימו אמור החדשה מחכה לכם. פסק זמן, רגע מתוק בחיים. אתה רואה? פעם ידעו לעשות פרסומות, לא כמו היום. כן, כל דמות מצוירת מוכרת לך... חטיף פסק זמן כזה עוד לא היה. חדש, פסק זמן Too Good, זוג חטיפי שוקולד במילוי קרם אגוזים והמון המון כדורים. קבלי. אני מעדיפה את האפריקאי. רגע מתוק של אלית. לאהוב את החיים. קוקה קולה. When it comes to getting my family to eat breakfast, I could use all the help I can get. Like Nutella, a delicious hazelnut spread. It's perfect on multi-grain toast, even whole wheat waffles, for a breakfast that my kids love and I feel good about serving. And Nutella is made with simple, quality ingredients like hazelnuts, skim milk, and a hint of cocoa. It's quick, easy, and something everyone can agree on. Nutella. Breakfast never tasted this good. שלום, אני מדען, ואתה בוודאי שואל את עצמך, מה עושה אותך כל כך מאושר כשאתה אוכל קראנץ' בטעם שוקולד? לא. אם כך, בוא איתי אל תוך הדגנים. פה סגור. בוא מהדלת. אל תוך הדגנים. אל תוך הדגנים. זה מלחיץ שאתה מסתכל. וואו, מדהים! אנחנו בתוך הדגנים! נו? מה? מה עושה אותי מאושר? לא יודע, פעם ראשונה שאני מצליח להיכנס. קראנץ' בטעם שוקולד עושה אותך מאושר. אל תשאל אותנו למה. ועכשיו חדש. קראנץ' דו. Tate, Mama, ich hab a Kunst. Begelach daken daken.
mit Tamen. Was? Beigelach mit Tamen? Ja. Mit Pepper, mit Cheddar, mit Avlones. Pepper, das ist von Marokkaners. Tamen, mit Euchel. Ich will ein Beulen. Ingele, wenn der kleine Ben-Gurion nicht sein Rosh Memschule in Eretz Israel, den will ich machen Beigelach mit Tamen. גוילם. עם ישראל, הגיע הזמן לבייגלה דקים דקים בטעמים. חדש מבייגל בייגל, דקים דקים, בייגלה במגוון טעמים. היי, נסיכה! באתי להציל אותך. תרזי. היי, פתח ביטחון. מתוקה, אל תתפלי. חיל חילוץ. דיגי דיגי. נו מפלצת, בואי נגדי. עוד יקטור עם הקרב. אוקיי, מפלצת תשתחררי והכל יהיה סבמבה. זזים? לאוסם. זה טוב, זה אוסם. נרחיב אופי כל הגשם כי ישוב אל האביב האביב. עלי שלכתי נסעו בזרם שוב כמו מאז. גשם גשם בו, גשם גשם בו, גשם גשם בו, גשם גשם בו, גשם גשם שוב כבר אביב האגבר, כולם ירוק בו. כשיש בבית שקדי מרק של אוסם, החורף הוא רק תירוץ. גשם שוב הגשם שוב מן ה... זה טוב, זה אוסם. My hand will take me wherever I need to be. I feel free only when the sun shines on me. My hands on my heart, you will never see them apart. My hands on my heart. אתה פוצ'יפס, טבעי שלא תשלוט בעצמך. בבית של יואב, לגדול טוב זה ללכת לחוג אקורדיון שנה. אם הוא לא היה עובר לכדורגל, הוא היה הופך לחנון של השכונה. בבית של מיכל אמרו שכדי לגדול טוב חייבים לישון 10 שעות בלילה. בבית של אלדד בדקו בכל יום את השיעורים. אז לשניהם לא היו ממש חיים. אולי בגלל זה הם נהיו חברים? בכל מיני בתים אמרו שברוקולי חשוב כדי לגדול טוב. זה קצת ביאס חלק מהילדים. בעצם את הרוב. מה שכן, חלב שותים אצלנו בכל הבתים ברחוב. כי לגדול עם חלב תנובה זה לגדול טוב. תנובה, לגדול בבית ישראלי. מאז שהייתי ילדה אני זוכרת את אמא אוספת ביצים מהלול. 60 שנה היא חקלאית. זה ממלא אותה אור בעיניים. תרנגולות הם החיים שלנו. כן, מכל האזור מגיעים אנשים לקנות את הביצים שלנו. תרגישי עוד חמה. זאת ביצה של משפחת לוי. מחכה שאני אוסיף קוטג' שטראוס. ביצים טריות עם קוטג' הכי טעים בעולם. כל גרגר זה גרגר. המרקם נותן נשמה לחביתה. ארוחת בוקר זה ביצים טריות וקוטג' שטראוס. מושלם! גבינת קוטג' שטראוס. תרגישו את המרקם הנפלא של גרגרים גדולים ונמוכים. גבינות שטראוס. להרגיש את המרקם. שטראוס. Love on the kitchen floor, or maybe on the sofa, or on the bar. I get closer to my baby, cause you're so far. I need some loving, baby. Loving, baby. הבר שתמיד רצית בבית, מי עדן איזי. מהפכת האיזי, שירות באיזי, מחיר באיזי. מי עדן, לתת יותר, כוכבית 2929.
الو سامي بونجا ريبوش هيا جديدة يا بابا الو اهلا يا سامي وين الشال البدوي؟ نتاشا انطعي خر شو يعني بتقول ماشي مع عزمت مقبل الشال البدوي طالع من زمان على جبل طرب وجيتها يا حبيبي الو انا هو سامي هيا شد انا بعد هاي انا مليار تسعة دوام شيء يا شيء انا ما بتكلم تشاينيز لا ما بتكلم معك انت بعت لي الشاي عزمي الو Sammy, that one will get Barata masala. I'm alone here in the factory, no people here. One moment. لا تتبعت لي انت عسوك اشتخى بالتليفون לא עכשיו אבדה לך, אני בהפסקתי. תתעסקי איתו את. לא פשוט להביא לכם טעמים מכל העולם, אבל זאת האהבה שלנו כבר 160 שנה. ויסוצקי. Mommy, how does nature make the daisies so white? Well, honey, I don't really know. Mommy, how does nature make the clouds so white? I'm not sure, sweetie. Mommy, how does nature make the moon so white? I don't know, sweetie. Mommy, do I bother you with all these questions? Not at all, love. If you don't ask, how will you know? אף אחד לא יודע איך הטבע עושה את מה שהוא עושה, אבל אנחנו במולר יודעים לעשות מהטבע יוגורט לבן טבעי מעולה. מולר, תודה לטבע. גבירותיי ורבותיי, כוכב הערב, מלך הוויטמינים הבלבל. בלבל, אדום וירוק. בלבל, ניחוח מתוק. בלבל, עשיר. ויטמין C ו-A, יש בו ברזל, לעיכול הוא עוזר. בלבל, הסלט משתולל. בלבל, הנוגס מתפעל, גם בה, גם בו הוא בונה את הגוף. אמרו פלפל, פלללללללללללל, ירקות, בן אדם ירקות. אמא של רועי, מה יש לאכול? Everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening, but they fought with expert timing. Everybody was kung fu fighting. טבעול, בשיא הטבעיות. אתה חדש? כן. טייב. לך תעשה קפה. אני רואה שהכרתם את רפי, עד השף לג'דית. שו שף? טוב, מהיום אנחנו הולכים לעשות סלטים ברמה אחרת. כמו בחומוס, גם הסוד של המטבוחה זה בבישול האיטי. עלמנה השחד סבאנה על אבואב. מה? הוא אומר שזה כבוד גדול לעבוד עם שף כמוך. שולחן מספר 7, החזירו את כל הצלחות. מה לא אהבו? מה לא אהבו? לוקלוקו! צבר מביאה לכם את המסעדה הביתה עם סלטי השף של רפי כהן. חביבי, קבל רעיון. בית גדול, נכניס אליו איזה 20 חבר'ה ונצלם אותם במצלמת וידאו. בכל שבוע מעיפים מישהו. 2. Original. Heinz, the original ketchup since 1876. אין מצב שההיינט הזה לא נכנס איתי לווילה. יופלה מזמינה אתכם לעולם טעים של שטויות בחרוזים. יופלה שטוזים! הסגריצ'ס מתוק, פעם וניל יצא לדייזי קרוקודיל, פעם מפרזק שכח להסתרק. השטוזים וכל כך טעים, דינה ויום נפגשים אותם ביום לשטוזים. פעם תות ובטל קפצו בחבל, פעם בננה סחטה בתאיננה, משטות וחרוז פתאום יצא לשטות. זה כל כך טעים, דינה ויום נפגשים אותם אנחנו קטנים, אנחנו בדיוק יודעים שאין כמו יום לשטוזים. חדש, יופלה שטוזים, שילוב מושלם בין גבינה לבנה ליוגורט ביו, בטעמים שקטנטנים אוהבים. יופלה, נולדנו ליהנות.